אמרתי לו, מה, לא קורה שאשתך משגעת אותך בעצבים, אומר לך את הסיב, אתה חייב לפרוק אותם על מישהו? אז הוא אומר לי, אז למה לא פרקת אותם על אשתך? אז אמרתי לו את האמת. אמרתי לו שאשתי עזרה הרבה יותר חזקה ממני. מצב חרא, מדינה חרא, מקלחת חרא, חיים חרא, שום דבר לא קיים, מה זה סיבוב הופעות שני? מה קרה לך, כפרה? זה סיבוב הופעות החמישי. מי זה? מה קרה לך? זה מייקל בדיחי, כפרה, אתה לא רואה? אני אמת בטה על זה הרבה יותר. זה מה זה מהמם? הוא גם הופיע, חבר לך הזמן, הוא מופיע פה בסונול, בגבעת הרצל. הוא הופיע מחר בשעה 10 בלילה. חבר לך על הזמן, אתה חייב לבוא איזה אנשים. הוא לא אוהב להופיע בפאז. הוא לא אוהב להופיע בפאז, חבר לך על הזמן. פאז, סתם כל מיני נטול אופרת וכאלה, לא יודעת, לא כל כך הבנתי, אבל... קיצור, הוא אוהב להופיע בסונול, המקום מדהים. הוא הופיע בתוך איפה שהדלק, איפה שעושים את הערבובים, שם הוא מופיע. נו, איזה זה פגע... אני אומר לך, תבוא להופעה. נו, פגע... תבואי, תבואי, שושי. אלן, סבבה, מה אצלכם? בוא, תבוא שבוע הבא. צלמים, אני לא יודעת. תבואי. למה? למה אתם צלמים? טלוויזיה? וואלה. מה את עושה פה? אני... קודם כל תכירו, הזמיר! זה מייקל בדיחי הגדול מכולם, המהמם שאני חולה עליו. מה יותר יפה? זהו זה. זה אהבת? גם אני. שיניים. איתה עליו. היי, לוי. יש את השיר, מה זה מהמם? נשמה טועק, חי רוורס, חי רוורס. עוד יום. יש לו עוד שיר אחד שיוצא עכשיו באלבומים, אפשר אפילו בתחנה מרכזית לקחת אותו, אני סופר את הימים. זה הולך ככה. אני סופר את הימים ואת לבד, אני יודע שאת... מה זה גרועה בדברים האלה בחיי? אפילו את הדין כתוב בתורה ובנביאים, כל זמיר ייתקע בארצנו. לא, כל זמיר ייתקע בארצנו. כל זמיר ייתקע אותנו. ייתקע, ייתקע, טוב, לא משנה, אני לא זוכר את הפסוק. מה זה משנה? בקיצור, אנחנו הולכים, מה זה להצליח? חבל לכם על הזמן, אנחנו הולכים להגיע לכל העולם, לכל אירופה. אנחנו הולכים להיות בצרפת, אנחנו הולכים אפילו להיות בפריז, ואפילו, אנחנו נגיע רחוק, נגיע אפילו למגדל אייפל. על הפיזה, נופיע, איזה כיף. זהו, ואני, כאילו, אני, מה זה אופשימית? כאילו, אני יודעת, כאילו, שאלוהים תמיד אומר, אני אומרת לכם, גבירותיי ו-Ladies and Gentlemen, the end is comes. תסתכל. כדאי לך לבוא להופעה, כדאי לך, מה זה הופעה מדהימה? של מייקל, תבוא מחר, תבוא. סבבה, דש. בקיצור, הלאה כבר. בקיצור, אז מחר יש לנו הופעה בשיפודי ברוריה, בשעה 8 בערב, בין השיפודים לסלטי. תבוא להופעה מחר של פתיחי, פגר, תבוא מחר להופעה. פה, מופיעים כאן. תבוא. באמת? אז איך, נהנית מההופעה? סבבה, קוראים, יש הרבה, איך, מה זה? חבל לכם על הזמן, איך אנשים אוהבים את ההופעה שלו. בקיצור, הופענו שבוע שעבר בשיפודי ברוריה, אתם לא מאמינים, אנשים זרקו קרובוי, קרוביות, זרקו עגבניות, זרקו עפפוני, אמרו לו, בדיחי, בדיחי, ומה זה היה, מה זה מדהים, אני קיבלתי לעפפון לתוך העין, מה זה היה קטעים? אבל זהו, שבוע הבא אנחנו עובדים על להגיע לשיפודי הטיפה, למאיר פרגו שיש לו קשרים, ואנחנו הולכים כאילו להגיע, מה זה... ילך, ילך, ילד, מה אתה רוצה? מה צועק? סו אידיוט. סו אידיוט, זה פאקינג... ובקיצור,
היא אומרת לכם, the end is coming. Come. בקיצור, אנחנו הולכים להופיע בסונול, כי מייקל שונא להופיע בפז. כי כל הזמן הפאזל אומרים לו, יאללה, פזיז, פזיז, וכל מיני כאלה, והוא אמר גם שזה נטול עופרת, או... לא ממש כזה, הבנתי. אבל אנחנו הולכים, מה זה להפגיז? קודם כל, אני רוצה שתזכרו, מאיר פרקוש, המנהל המוזיקלי שלו, כדאי לזכור, הוא מהמם, והגדול מכולם שמוציא תקליט חדש, בתחנה מרכזית אפשר לקחת את זה, גם בקלטת אפשר לקחת את זה, זה הולך קצת יותר זול, אבל בכיף, סבבה. הזמיר! יץ ענית. גם אני סטור, גם אני רוצה ללמוד שפה אחרת. תגיד, לפני ההופעות, כשפרגוס, לפני ההופעות של מייקל, אז אני עוזרת לו להרים את המפתחות, את הרמקולים, את המיקרופון, כאילו אני עוזרת לו. ולפני ההופעה, אנחנו מתפרממים, לפני ההופעה אני עושה לו חימום קולי. אין לנו כוח לקום ולצאת, וואו, מושכב. יש פה קבבים, שניצל, פרגיות, לבבות, כל מיני בשרים על האש.